אומרים שהחיים זה במה, והחיים זה קצת כמו קרקס. אבל מה קורה? כאשר אתה מאובחן עם מוגבלות מסוימת, כאשר ההורים מבינים שהילד הוא ילד מאתגר יותר. האם אני יכול מהמוגבלות שלי לעשות קרקס? האם אני יכול להבין שהשמיים זה לא הגבול? לקחת משהו בידיים ולהפוך אותו לכיוונים שאני רוצה? בוא נראה את זה היום. תספר לי קצת איך הכל התחיל. מי זה עמית? אז זה נעים מאוד. אני בן 32, אני אומן קרקס בתחום שלי. במקצוע שלי אני מופיע גם בארץ ואני גם מופיע בעולם. הופעתי בכללי במעל 30 מדינות ברחבי העולם. ורק לפני חודש הייתי בסיור הופעות בצרפת, הייתי בצ'כיה והופעתי בטיוואן. וגם לימדתי את השיטה שלי עם הג'אגלינג בדרום קוריאה. וחוץ מזה, אני בארץ, אני בעיקר מעביר הרצאות שאני משלב מופע, וזה הרצאה לילדים, להורים, מכינות קדם צבאיות, לקהילה דתית. אז קחתי שם אחורה, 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 הכל מתחיל, איפה? אז זה התחיל מגיל 3, שבעצם הגננת זיהתה שמשהו לא בסדר בהתנהגות שלי. היא באה להורים שלי ואמרה שאני צריך לעבור אבחון. עברתי אבחון באל יפה, ובעצם אמרו שיש לי אוטיזם, שאני על הרצף האוטיסטי. שבעיקר הבעיה העיקרית זה שיש לי בעיה בחיבור בעונות של המוח. ובעצם ההורים שלי עברו איתי שנים של טיפולים, שאני לא כל כך זוכר, כי הייתי מאוד מאוד צעיר. אבל עברתי עם זה טיפול בעיסוק, וההורים גם עברו סוג של הכשרה, תוך כדי צילום, איך לדבר איתי, איך להתנהג איתי. ההורים מספרים שהייתי צועק, דופק את הראש בקיר, לא הייתי מגיב, לא מסתכל בעיניים. איך זה בא לידי ביטוי במה שאני זוכר לפחות, כשאני מכיתה א', למרות שהייתי בחינוך מיוחד, אני לא השתלבתי בכלל בלימודים, כי לא, היה לי התנתקויות, לא הייתי יכול להתרכז, מאוד מאוד קשה חברתית, ילד שהוא מאוד חולמני, מאוד בתוך עצמו, בעצם גם סבלתי המון מהצקות, השפלות, מכות כמעט על בסיס יומי, במשך כל תקופה שהייתי בבית ספר. העבירו אותי 3 בתי ספר שונים, למרות שזה החינוך מיוחד, עברתי 3 בתי ספר שונים כי לא השתלבתי בהם. והתפנית הייתה בעצם שבגיל 12 הגעתי לבית ספר לחינוך מיוחד, בית אקשטיין בגן שמואל. שם הלימודים זה הרבה יותר אישי, זה היה בכיתה של 12 ילדים, ויותר ידעו איך לעבוד עם הילדים. אבל הדבר הכי טוב שהיה בבית ספר הזה, שבעצם היה, כל יום שישי היה זה חוג שהילדים יכלו לבחור. אז היה חוג לצילום, תיאטרון, רכיבה על סוסים, והיה ג'אגלינג. אז ראיתי את הג'אגלינג הזה ומאוד התלהבתי מזה. והתנסיתי בזה, ואני מאוד התלהבתי, מאוד אהבתי את זה. ולחשוב שבעצם אחד הדברים שבאבחונים שלי שמעו שיהיה לי קשה, זה בכלל שיהיה לי קושי בקורדינציה, מוטוריקה, והיום אני בין האומנים הטובים בעולם בתחום שלי, שזה בעיקר קורדינציה וריכוז. ואם אני חוזר אחורה, תוך כדי הג'אגלינג, בעצם קודם כל זה עלה לי את הביטחון העצמי. כי מילד שבעצם היה לא טוב בכלום, לא טוב בלימודים, לא חברתית, ומשחקי כדורגל, כדורסל, לא הייתי משתלב בהם, פתאום מצאתי משהו שאני טוב בו. וככל שהתאמנתי, גם השתפרתי, וגם קיבלתי משוב חיובי מהאנשים. בנוסף, גם הג'אגלינג מאוד שיפר את הריכוז. זה מאוד מאוד משפיע על המוח. היכולת שלי להתרכז השתפרה, והציונים שלי בלימודים השתפרו. בסוף עשיתי בגרות מלאה. אז מה ג'אגלינג זה משחק עם כדורים? זהו, בג'אגלינג יש מלא סוגים של ג'אגלינג, יש כדורים, דיאבלו, פלאוסטיק, כל השמות האלה זה, אבל יש מלא סוגים של ג'אגלינג. מה שאני הולך להראות פה זה נקרא סטאף, שזה מקל ארוך שמסובבים מאוד מהר. אני בעצם בחרתי בזה להתמקד, שזה בעצם ההתמחות שלי. ובחוג לג'אגלינג, מה שמעניין, המורה לימד אותי איזושהי תנועה עם המקל, והוא לא ידע כל כך תרגילים, אבל הוא לימד אותי את השיטה הזאת, ובעצם לקחתי את זה הביתה, והתחלתי להמציא תרגילים כזה, כאילו, ומשם זה התפתח לאיזושהי שיטה ייחודית, שאף אחד בעולם לא עושה אותה כביכול. וזהו, והיום זה המשיך מזה שהתקבלתי ללימודים בבית ספר קרקס בצרפת במשך 3 שנים. וואו.
שמאות אנשים מדי שנה מנסים להתקבל, מתוך רק 15 מתקבלים. מה למדת שם בבית ספר? בבית ספר הקרקס הזה שם. אז אני בעצם כבר בא עם הג'אגלינג ברמה גבוהה, שכן אתה עובד שם על הג'אגלינג, אבל הם יותר עובדים איתך, למשל, לך לעמוד על הבמה, לעשות אימפרוביזציה, מחול, הרבה הרבה יצירה, המון, המון להתנסות על הבמה. ובתור ילד שהוא היה מאוד שקט, שלא הייתי מביא את עצמי, פתאום אני מגלה שאני מאוד אוהב להביא את עצמי על הבמה. פתאום מישהו שיכול לצעוק ולהשתגע ולצחוק עם הקהל, ופתאום אתה מגלה משהו בך שלא ידעת שהוא קיים. והבית ספר בצרפת, זה היה מאוד אינטנסיבי, אבל זה הוציא ממך דברים שלא ידעתי שקיימים בי בעצם. באיזה גיל זה היה? הבית ספר בצרפת זה היה מגיל 21 עד גיל, בעצם הייתי שם שנתיים. משם הלכתי לעבוד בקנדה בלהקה, ומשם חזרתי לשנה שלישית בצרפת. שלוש שנים בצרפת בעצם. כל הזמן אתה עם הסטאפ, עם ה... כן, זה ההתמחות שלי. והבית ספר, אני מאוד מאוד השתפרתי בג'אגלינג בבית ספר הזה. לא רק בגלל המורים, גם בגלל שהייתי בסביבה של אומני קרקס מהטובים בעולם, ורק להתאמן איתם. אתה מקבל המון המון השראה. מה הייתה, יש לך איזה מישהו אחד שככה אמרת, וואו, הוא בשבילי השראה? וכן, למה? מהבית ספר שם היו אומנים, לפחות שניים, שאחד מהם היה מסקוטלנד ואחד מספרד, שהם בכלל עשו משהו אחר, הם עשו ג'אגלינג עם כדורים, ואחד עשה ג'אגלינג עם קלאבים, שזה בקבוק כזה, מאוד מאוד שונה מהמאסטאף, אבל מהאנרגיה שלהם והתנועתיות והיצירתיות, זה נתן לי המון המון השראה למה שאני עושה היום עם המקל. איך הגעת למצב שאתה באמת אחד הטובים בעולם? אם אני רוצה אחד הטובים בעולם ב, מה כדאי לעשות? כן, בתחום שלי אין תחרות שמגדירה בסופו של דבר, אין איזה גביע שמצדיק את זה, אבל אם אתה תדבר עם אנשים מהתחום שלי בעולם ובארץ, כולם יודעים בעצם מי אני, ובעצם שאני עושה משהו שבעצם אף אחד לא עושה כמו שאני עושה, וגם מבחינת המקומות שאני מופיע בהם, בחודש האחרון או בשנים הופעתי בבמות מול אלפי אנשים, במות הכי גדולות, אם זה בטיוואן, אם זה בארצות הברית, ב-MGM, איפה שמופיעים, בריטני ספירס הופיע שם. מבחינת הגודל במות ואיפה שיצא לי להיות, אז... מה המסר בהרצאה שלך? המסר בהרצאה שגם זה לא משנה איך מאבחנים אותנו, או מה אנחנו חושבים על עצמנו, או מה אומרים עלינו, שבסופו של דבר כל אחד יש לו את הייחודיות שלו, כל אחד יש את המקומות שבו הוא יותר חזק, ואם אנחנו נתמקד בלפתח את זה, אז משם לא רק שאתה נהיה מאוד טוב בזה, גם כל רבדי החיים מתפתחים. לדוגמה, דיברתי על זה שהיה לי מאוד קשה לתקשר. זה משהו שנמשך גם בגילאים מבוגרים, כמו גיל 21. אבל כמו שלמדתי לעבוד עם הג'אגלינג ולהתאמן עם זה, כשהייתי בצרפת, ואני ראיתי את הפער בין חבר'ה בגילי, אני ממש באתי במקום של אני הולך להתאמן על הכישורים החברתיים שלי, כמו שהתאמנתי על ג'אגלינג. אז הייתי הולך לאירועים חברתיים, הייתי יכול להיות על במה ולהיות הכי נינוח, אבל ללכת לאירוע בסלון עם חברים זה הלחיץ אותי. אבל הייתי הולך... הכסדתי מהשפה, איך הסתדרת? אז אני לא דיברתי צרפתית שבאתי לשם, אבל בגלל שגם גרתי עם אנשים בדירה שלא דיברו אנגלית, וגם בלימודים אתה שומע צרפתית כל הזמן, אז זה מגיע. וואו, כן. מדהים. מה, יש לך איזשהו חלום? אם היית חושב, היית יכול לגעת בילדים, מה שנקרא. כן. להעביר איזשהו מסר, מה היית רוצה? שהם מסוגלים, ושאם הם יעבדו קשה, אז הם יכולים להגיע לאן שהם רוצים. זה מאוד מאוד, עם ההרצאה, זה מאוד מאוד מרגש אותי, כי אפילו לפני כמה ימים, איזה בחור אומר לי, תזכור אותי, אני אהיה ב-NBA. איזו ילדה למשל אומרת שהיא רוצה לעשות כדורגל, והרופא אמר לה שהיא לא יכולה בגלל הפציעה שלה, והיא עושה את זה בכל זאת. פתאום מגיעה איזו ילדה אחת עם דמעות, כי היא דחויה וכל זה, וזה נתן לה סוג של תקווה. גם הורים, פתאום באים אליי מלא אמהות עם ילדים שם על הרצף, וזה כמו הורים שלי, שכשזה קורה בהתחלה, אתה מאוד מפחד, כי אתה לא יודע מה יהיה עם הילדים האלה. ואז שהאמהות האלה רואות מישהו שהוא גם עבר את זה, והוא הגיע לאן שהוא הגיע, אז יש תקווה. ולהורים יש המון המון חשיבות גם להאמין בילדים. בהתחלה, אם הם צריכים לעבור את הטיפולים שהם צריכים לעבור, אז לעבור את זה. ולמזל יש לי הורים מדהימים שליוו אותי מאוד מגיל אפס עד היום, והמון מזה בזכותם. מדהים. עכשיו תראה, במצב שיש ילד שמתמודד, שמאותגר, יש שתי גישות. גישה אחת זה לרפד אותו, זאת אומרת, לעזור לו מה שרק אפשר. או להגיד, תקשיב, אתה מסתדר לבד. אתה ילד גדול, הבעיה לא בעיה, מגבלות ומגבלות, כולנו מוגבלים, גברה מה כזו אחרת, מסתדר. מה, איך הראש שלך נהגו, איך כדאי להתנהג?
אני חושב שזה טוב שאתה נמצא בסביבה שיכולה לתמוך בך, לפחות בהתחלה, לקבל כמו כלי עזר. כמו שבאתי לבית אקשטיין בגן שמואל, וקיבלתי יחס, גם בלימודים, היה הרבה יותר עזרה בלימודים, יחס יותר אישי, והייתי צריך את הדברים האלה. יש גם את הרגעים שאתה אומר, אוקיי, אני מבין שיש לי איזושהי מוגבלות, משהו שזה קשה לי, אבל גם יש רגעים שאתה צריך להגיד, אוקיי, אני גם צריך לעשות דברים בעצמי. וכשטסתי לצרפת, ללימודים, אז זה מאוד הפחיד אותי. פתאום, אם תמיד הייתי גר אצל ההורים, והייתי יכול להתנתק, להיות בפלייסטיישן וזה, עכשיו פתאום אתה נמצא במדינה זרה, ואתה צריך פתאום להיות עם אנשים כל הזמן. אבל הדבר הזה, זה מה שבסוף הכי הכי חיזק אותי. ואני מאוד מאוד ממליץ בין השילוב של בתור הורים או חברה, כמה שיותר לתמוך וגם להאמין בילד ונסות לעזור כמה שאפשר, זה גם האחריות של אותו בן אדם גם בסוף להגיד, אני צריך, אני אעבוד על עצמי. תראה, גם אני עומד על במות, גם אני מרצה, ולפעמים יש איזשהו מסר שאני רוצה להעביר, אבל מילים זה משהו אחד, סיפור זה משהו אחר. יש לך איזשהו משהו שאתה מספר לילדים, ממחיש להם בצורה מסוימת? אז חוץ מההרצאה, אני גם משלב מופע חי. אני גם מראה להם את הג'אגלינג ממש על אמת. ואני גם מציג להם סרטונים שממש רואים את ההתפתחות שלי מהפעם הראשונה שהופעתי על הבמה בגיל 16. יש בארץ כנס ג'אגלינג שקורה כל שנה בסכנה. שם בעצם נחשפתי לג'אגלינג ובעצם גיליתי פעם ראשונה מה זה ג'אגלינג מקצועי. פתאום אתה מגיע למקום ואתה רואה אומנים שעושים 9 כדורים באוויר, או אומנים מחול שמופיעים על הבמה ואתה רוצה להיות כמוהם. ובתור ילד שהוא מאוד התחבר לגיבורי על וזה, ראיתי את הדמויות האלה כמו גיבורי על. אז לשאלתך, בעצם אני גם מראה להם סרטונים שממש רואים את ההתפתחות שלי, מהפעם הראשונה שהופעתי בכנס ג'אגלינג, בגיל 16, עד להופעות מסביב לעולם. אז הם ממש רואים גם את זה פיזית, זה לא רק... מדהים. אתה עובד בעיקר עם הסטאף. בעיקר עם הסטאף, כן. מה זה כלי הזה? אז אני אראה את זה, וסטאף זה סוג של מקל, שבעצם מסובבים אותו מאוד מהר. אפשר לשלב בין מקל אחד, שני מקלות, שלוש מקלות, וגם אפשר לעשות את זה עם מורות, או עם אש אפילו. כן. אוקיי, מדהים. וכל אחד יכול ללמוד את זה? כל אחד יכול ללמוד את זה, יש אנשים שקולטים את זה יותר מהר, יש כאלה שקולטים יותר לאט, וגם עניין של להתחבר לזה בסופו של דבר. וואו. זה מגיע מאמנות לחימה או שרק דווקא מ... יש מזה המון השראה מאמנות לחימה. זה גם מאוד מזכיר את ה... נקרא button twirling, שזה המקל הקטן שעושים בהתאמנות אמנותית. ויש בזה גם אלמנטים של ג'אגלינג, אז זה שילוב של קצת מהכל כזה. וואו, אוקיי. תראה, עמית, אני מדבר איתך, אני מסתכל עליך, אם לא היית אומר לי שאתה מתמודד עם אוטיזם, לא הייתי יכול למה זה בחיים, בסדר? רהות, בסדר, כאילו... קואורדינציה מדהימה. כן. כאילו, איך עלו על זה ומי עלה על זה? אז זו הייתה גננת. בגיל 3 היא ראתה שמשהו לא תקין. אני לא יודע להגיד לך בדיוק מה היא ראתה, אבל היא אמרה את זה להורים שלי. ההורים שלי כבר זיהו את זה. אם זה מהחוסר מבט, שלא הייתי עושה מבט ישיר אליהם. הייתי צורח, דופק את הראש בקיר, דברים כאלה. שעשו את האבחון ואמרו שיש לי אוטיזם, אז מנהל המחלקה של בית החולים, דוקטור סוקול, הוא בא להורים שלי והוא אמר להם, תשמעו, הרפואה של היום, זה מה שהם סיפרו לי, הרפואה של היום לא יודעת להסביר את מה שיש לכם, זה משהו שאפשר לעבוד עליו. הוא אמר להורים שלי, אני רואה שאתם מוכנים לעבוד ומוכנים לעשות זה, אז הוא הציע להם לקחת אותי לקלודי טל, שהיא מטפלת בתקשורת, אם אני לא טועה, והם עברו איתי כל מיני סדרה של טיפולים, שבמשך שנים זה מאוד מאוד עזר להתפתחות שלי, אבל עדיין היה לי מאוד קשה, זה לא ש... אבל זה כן מאוד, השלבים הראשונים האלה מאוד עזרו לי. ואוטיזם, כאילו צריך להבין שבסוף יש רצף. יכול להיות מישהו שהוא באוטיזם בתפקוד גבוה, שהוא יכול לראות את הבן אדם הכי נורמלי בעולם, אבל יש משהו ביכולת התקשר שהיא לא טבעית לו. וגם הקטע של המבט, אז אני זוכר כשחזרתי מצרפת למשל, אחרי כמה שנים שהייתי שם, ישבתי עם אמא שלי בית קפה, והיא אומרת לי, תקשיב, אתה לא היית מסתכל לי בעיניים, כאילו עד עכשיו, ברמה כזאת. וגם הג'אגלינג מאוד מאוד עזר להתפתחות של המוח, וזה מוכח מדעית שזה מאוד מאוד משפר. כן. מדהים. וואו, מדהים. אפשר לראות את זה? בטח. אוקיי. טוב, עמית, תראה לי מה זה, זה הסטאף? כן, זה הסטאף. וואו.
כשרק התחלתי, בגיל צעיר, זה התחיל במקל עץ פשוט, ואחרי זה אבא שלי ביחד ניסינו למצוא איזשהו משהו שהוא יותר יעבוד למה שאני צריך. זאת אומרת, שירות לנו עכשיו בבית, יכול לקחת מקל מטאטא? ממש. ולנסות? לגמרי, להתחיל ממקל עץ זה מעולה. וואו, אוקיי. ואז מה אתה יכול לעשות מזה? אז אני אנסה לה... בוא נעשה כמו מראה, אז תחזיק כמו שאתה מחזיק, ותנסה להחזיק את המקל בעדינות כמה שיותר, ובוא נעשה ביחד, כמה, במשהו לאט לאט. וואו, יפה. ומפה אתה מעביר... נתקע לי, שנייה, חכה. דקה. כן, זה תנועה שהיא מוזרה בהתחלה. כן, מעולה. משם לוקחים אחורה. ככה? כן, בדיוק, עכשיו אתה מסובב לכיוון ההוא. כן, רגע, אני אעזור לך. כן, מעולה, הנה, יפה, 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 תמשיך עוד, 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 עוד. אפילו עוד קצת, זהו, עכשיו פה, תעביר מקל חזרה קדימה. בדיוק. ולזה, מעולה. עכשיו עוד פעם מההתחלה. אתה רוצה להופיע במקומי? רגע, חכה. וואו, רגע, מה זה? איזה כישרון, מה זה? דקה, דקה, חכה, אתה נתקע לי, דקה, דקה, זה לא פשוט כזה פשוט. טוב, מי שרואה אותנו בבית, אני... האמת שניסיתי לפני כן, אוקיי, סתם. וואו, מה זה המהירות הזו? אני מרגיש מאוים פה. יפה, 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 וואו. בסדר? מעולה. אני עצמו, סתם. וואו. וואו, מדהים, באמת. זה יופי. אז אותו דבר, כאילו אפשר, זה אותו תרגיל שלמדת, בהמשך שמתאמנים, אז אפשר לעשות את זה גם עם שתיים. ממש מאוים. וואו, וואו, אימא. מדהים, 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 מדהים. תודה רבה. באמת מדהים, אימא לך. תודה רבה. מדהים. וואו, אז גם שתי אלה אתה יכול לשחק את זה. אפשר גם עם שלוש ועם ארבע גם. וואו, איך תופסים לבוא מאחד? איך עושים עם שלוש? להראות? טוב, עמית, עד עכשיו ראינו בכאילו. כן. עכשיו נשאיר אותך פה לבד, חבים את האורות, אני רוצה לראות את הבאמת. סגור. בהצלחה. תודה. כל אחד מאיתנו רוצה להיות בריא, כל אחד מאיתנו רוצה להיות מוצלח, אבל פתאום שמאבחינים אותך על הרצף ויורדים עליך, מבזים אותך, מתעללים בך, עד שיום אחד הכל משתנה. כשמוצאים אצלך כישרון, כשמוצאים אצלך משהו שאתה טוב בו, אין אדם בעולם שהוא לא טוב במשהו. הורים שלא מוותרים, הורים שמשקיעים מעל ומעבר. בסופו של דבר, מילד מופנם, מילד מוגבל, מילד שמפוחד, לעמוד על במות בארץ, בעולם, 36 מדינות, להפוך את המוגבלות לכישרון. אבל מה שאהבתי אצל עמית, זה אם כבר, אז כבר. לא רק תחביב, משחק ילדים, אלא מקצוען, לטוס, צ'כיה, 1,800 שקל מוט כזה, כי אם אני עושה את זה, אז עד הסוף. מעמית למדתי כמה דברים. בראש ובראשונה, אם אתה עושה משהו, תעשה את זה עד הסוף. בית ספר לקרקס בצרפת, תחשבו, בחור עם מוגבלויות, מי ילד מופנם, מפחד לדבר עם אנשים, לא מסתכל בעיניים, לעמוד על במות בכל העולם כולו. קחו את הנקודה הזאת לחיים. אם אתם עושים משהו, תעשו את זה עד הסוף. תמצאו בילדים שלכם, תמצאו בעצמכם את הכישרון הזה, ויחד איתו תחזקו ותעוררו גם אחרים. בהצלחה. וואו, וואו, מדהים, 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 מדהים. תודה רבה.